ותודה, ברוכות הבאות, דלילה ומירי, תודה לכולם, וחנה, יקרות. יופי, אז אני באמת נורא שמחה ומאוד מאוד מאוד מתרגשת. רגע, אני עכשיו אסגור את הצ'אט. שאתם פה איתי הערב, אני שמחה ומתרגשת מכמה סיבות, גם כי אני מתרגשת, כי זה תמיד מרגש אותי שבאים ככה לשמוע, וגם אני מתרגשת כי אני מאמינה שדרך המפגש הזה שלנו תוכלו להניע איזשהו מהלך חדש, יפלו לכם הסימונים שיעזרו לכם להתחיל באמת לעשות שינוי אמיתי וארוך טווח למען עצמכם ולמען הגוף שלכם, גם כשאתם לקראת, בתוך או כבר אחרי גיל המעבר. אז בעצם אנחנו נדבר על למה בגיל המעבר מה שעבד לך פעם כבר לא עובד, ונשים רבות יודעות, כולכם מכירות את זה, את הנושא הזה שאנחנו פתאום עולות במשקל, הבטן שגדלה בצורה לא פרופורציונלית, דברים שאנחנו לא מכירות מהעבר, החשקים שעולים, העייפות שהיא גם עייפות פיזית, גם עייפות רגשית ונפשית, ותחושת התסכול שהולכת וגדלה כאשר לא מצליחים להגיע ליעדים שלנו. אז למי שלא מכירה אותי, נעים מאוד, לי קוראים קרין ליבוביץ', אני תזונאית קלינית כבר 23 שנה, זה באמת לא יאמן. מהר מאוד כשהתחלתי להיות תזונאית ובאמת עבדתי במגוון מאוד מאוד גדול של גם תפקידים, יש לי גם קליניקה, כרגע יש לי רק קליניקה פרטית שבה אני מלווה נשים ונערות בתהליך ירידה במשקל ממקום של אהבה עצמית. אבל בתחילת דרכי עבדתי במכבי למעלה מ-18 שנה, ובאמת יצא לי לראות המון המון אנשים וגם נשים, ואני חרטתי על דגלי שאני לא אהיה מהתזונאיות שנותנות תפריט ואסור לך ומותר לך וכמה ירדת, אלא אני רוצה להעביר אנשים תהליך אחר, תהליך נעים, תהליך שאפשר לחיות איתו לאורך זמן, וזו המטרה שלי. עם השנים גם הבנתי שאני צריכה עוד כלים, וגם למדתי קואוצ'ינג, ואני היום גם קואוצ'רית, זאת אומרת, לא היום, כבר למעלה מ-15 שנה, אני משתמשת בכלים מעולם האימון שהם כלים מטורפים, ושכללתי אותם עם השנים כדי באמת לתת לאנשים לא רק את הידע, גם את המוטיבציה, וגם כלים מעולם ההיפנותרפיה, אבל אנחנו תכף נדבר על זה, ובואו נתחיל. אז מה אנחנו הולכות לדבר היום? אז אנחנו נדבר על למה מה שעבד לך פעם כבר לא עובד לך היום, שזה אני חושבת אחת הבעיות והאתגרים הכי מציקים וכואבים לנשים רבות. מהן בעצם 3 הסיבות האמיתיות שהמשקל באמת נתקע דווקא עכשיו כשאת לקראת עוד כבר בגיל המעבר? מהו הלופ הסמוי של דיאטות שמחליש גם את הגוף שלך, גם את חילוף החומרים שלך שיורד כל הזמן ככל שאת עושה יותר ויותר דיאטות, ומוריד לך את הביטחון העצמי ואת האמונה שלך ביכולת בעצם לעשות שינוי? למה הבעיה היא לא כוח רצון? נשים רבות חושבות שאין להם כוח רצון ואין להם משמעת עצמית, ואני אראה לך היום שזה לא הבעיה בך ולא בכוח הרצון שלך. מה קורה לנו בערב כשאנחנו פתאום מוצאות את עצמנו נופלות לנפילות, לחשקים, לאכילה ככה מוגזמת? ובסוף אני אספר לכם על שיטת חטובה באהבה, שיטה שאני פיתחתי, שיטת 3 הרבדים, שעוצרת את הלופ הזה מהשורש. אז מה נשים בגיל המעבר מרגישות? קודם כל, כמו שאמרנו, עלייה במשקל, והיא בעיקר באזור הבטן, תחושה של אובדן שליטה על הגוף. יש הרבה פעמים נשים או שבאמת הרבה שנים עשו המון דיאטות, עשו המון דברים, וידעו כבר איך להתנהל עם הגוף, ידעו מה שנקרא לקרוא את המפה של הגוף, ופתאום מרגישות שכל מה שהם ידעו כבר לא רלוונטי. ויש גם נשים שמעולם לא התעסקו, שדי הסתדרו ככה לבד, ופתאום בגיל הזה מתחילות להרגיש איך הבטן גדלה, איך המשקל עולה, איך הבגדים לא יושבים, הנשנושים הבלתי פוסקים בשעות הערב, והעייפות הקבועה שמלווה אותך כל היום, שהיא נובעת, כמו שאמרתי, גם העייפות פיזית, מחוסר שינה טובה, כשאנחנו יודעות שזה אחד הדברים גם שמאפיינים את גיל המעבר, אבל זה לא רק עייפות פיזית, זה גם עייפות רגשית ונפשית, ואם זה מה שאת מרגישה, אז קודם כל תדעי שאת לא לבד. ואני רוצה קצת לספר לכם, סיפרתי לכם קצת על הרקע המקצועי שלי,
אבל למה אני החלטתי בעצם ככה לפתוח בעצם תוכניות ולעבוד יותר ויותר עם נשים בגיל המעבר? אז אתן יכולות לראות אותי ככה בינואר 23, ממש דקות לפני שנכנסתי לחדר ניתוח, הייתי צריכה לעבור ניתוח מניעתי, שפשוט הטיס אותי לגיל המעבר, לא הייתי בגיל וגם לא הייתי בשום סימפטומים, גם לא הייתי בפרה, הייתי מבחינת הגוף שלי לחלוטין במצב רגיל, ושעה אחרי זה כבר שסיימתי את הניתוח, בעצם הגוף שלי, מה שנקרא, הוא טס לגיל המעבר, ובאמת חוויתי את כל הסימפטומים שכולנו מכירות, גלי חום, שינה לא טובה, מצבי רוח מאוד מאוד לא נעימים, וכמובן גם עלייה במשקל, ואתן יכולות לראות אותי חצי שנה אחרי זה, שכבר רואים על הפנים שהמשקל הוא כבר לא אותו משקל, ומה שהדהים אותי במיוחד, שאני בתור תזונאית, ואז הייתי כבר 20 שנה תזונאית, שטיפלה עדיין באלפי אנשים, וידעה שנושא גיל המעבר הוא נושא לא פשוט, כן, והכנתי את עצמי כמובן לנושא הזה, אבל אני כתזונאית שבאמת אוכלת סך הכל ממש בריא ומסודר, ועושה באמת כל מה שצריך, לא הבנתי איך זה יכול להיות שאני עולה במשקל וחווה את החוויה המאוד מאוד לא פשוטה הזאת של חוסר השליטה על הגוף. באמת הרגשתי שאני כל חודש מסתכלת על עצמי במראה וכאילו עליתי קילו, גם אם לא נשקלתי כי אני לא נוטה להישקל הרבה, אבל הרגשתי את זה בבגדים, פתאום מכנסיים שקניתי רק חצי שנה או שנה לפני כן, פתאום לא עלו או שהתפוצצו עליי. חוויה מאוד מאוד לא פשוטה. אבל אני החלטתי כמובן לא לוותר, החלטתי שאני לא אתן לעצמי ככה לזרום עם זה, והתחלתי לחקור את הנושא יותר ויותר לעומק, גם קראתי מחקרים, אבל גם מבחינה ככה הגיונית, מכיוון שבכל זאת אני כבר הרבה שנים בתחום, התחלתי למצוא באמת טקטיקות, גם תזונתיות וגם טקטיקות נוספות, כי החלטתי שאני לא מוותרת על זה, לא למען עצמי, וגם לא למען רבות וטובות שאני יכולה לעזור להם, והיום אני שמחה להגיד לכם שכבר בערך שנה אחרי הניתוח התחלתי כבר לרדת במשקל, התחלתי להתייצב ובאמת מצאתי את הדרך ומאוד מאוד דייקתי אותה, והיום באמת אני רואה שהיא עובדת על נשים שאני מלווה, ואין דבר יותר משמח מלעזור לנשים דווקא בגלל שאני מבינה את הקושי ואת האתגר הכל כך גדול שיש בגיל הזה. אז מהן 3 הסיבות המרכזיות שהמשקל פשוט נתקע בגיל המעבר ורק הולך במגמת עלייה, אלא אם אנחנו עושות באמת שינוי? אז הדבר המרכזי הוא כמובן ירידה ברמות האסטרוגן, אסטרוגן הוא הורמון המין, זה הדבר הכי משמעותי שבעצם קורה לנו בגוף כשאנחנו נכנסות לגיל המעבר, וזה בעצם מפעיל שרשרת של תהליכים והורמונים נוספים שמשתנים בעקבות זה. בשורה התחתונה זה גורם לחילוף החומרים שלנו להיות איטי יותר, זאת אומרת שאנחנו שורפות פחות קלוריות לעומת לפני כן, ולמשקל להצטבר, לשומן להצטבר, בעיקר באזור הבטן, שאנחנו הרבה נשים כמובן מכירות וחוות את זה, ובעצם חוקי המשחק באמת משתנים. יש כמובן שינויים נוספים, ירידה במסת השריר, אני לא אעלה אתכם, אבל הירידה באסטרוגן זה הדבר אחד המשמעותיים. בנוסף, יש לנו רגישות מוגברת להורמון הסטרס קורטיזול, זה הורמון שמופעל בזמן סטרס. אנחנו יודעות כולנו שלא חסר סיבות לסטרס, בטח כשאת בגיל המעבר ובטח במדינת ישראל, וזה גם בפני עצמו גורם לגוף שלך לאגור שומן, גם לאגור ולהפחית את קצב חילוף החומרים, זה משהו אבולוציוני, הישרדותי, שהוא בא להגן עלינו, אבל היום בעולם שלנו זה דווקא מפריע לנו, וזה גורם לנו גם לשרוף פחות קלוריות, וגם זה בפני עצמו גורם להגירת שומן באזור הבטן, וזה גם מפעיל בעצם השפעה על רמות האינסולין. אני לא אכנס לזה, אני רק אגיד לכם שזה גורם להרבה יותר חשקים, לפחמימות, לסוכרים. והנושא של אכילה רגשית, הצורך של הרבה נשים לפצות על היום הקשה, על היום המעייף, באוכל מרגיע בסוף היום, מה שגורם להרבה תחושה של עומס, להרבה שחיקה, להרבה חוסר מוטיבציה, כי הרבה פעמים נשים מספרות לי איך הם כל היום התחילו מאוד יפה, אכלו יחסית טוב, אכלו ירקות, עשו אפילו ספורט, אבל אז
קורה משהו בלילה, והן בעצם מרגישות שכל העבודה הטובה שלהם ירדה לטמיון, ובאמת השעה 9:30 בלילה היא שעה שאני חושבת ששם נופל הפור, והרבה נשים מרגישות שזה הרגע האמיתי שבו הן נשברות. זה נובע משילוב בעצם של גם עייפות פיזית אחרי כל היום, שעבדת, שרצת, שעבדת בבית, ילדים, כל הדברים שאנחנו עושות כנשים, ובשילוב עם עייפות פיזית, בין אם קרה משהו, בין אם פשוט עייפות, חוסר חשק, הרבה דברים שבעצם צפים, וב9:30 בערב, כשהבית ככה מתחיל להיכנס לאיזשהו מצב יותר שקט, ואת כבר פחות או יותר יכולה לשבת ורגע להירגע, שם פתאום מתחילים לצוף כל אותם רגשות, והצורך שלך באכילה רגשית הולך וגדל, ואז הרבה נשים ככה מוצאות את עצמם בפינג פונג הזה שבין מתוק ומלוח ומתוק, ובעיקר התחושה המאוד מאוד קשה שאיך זה ששמרתי כל היום ועכשיו הרסתי את הכל, והנה עוד יום שנהרס. דבר נוסף שכמובן משפיע עלינו כשאנחנו אוכלות בשעות הערב, זה כמובן משפיע גם על השינה, כן? כשאנחנו אוכלות מאוחר, בעיקר סוכרים, זה משפיע על שינה ואנחנו ישנות פחות טוב. אז אני רק שנייה אפתח את הצ'אט כי ראיתי שמישהי כתבה פה. אוקיי, מישהי כתבה, סליחה על המצלמה הסגורה. הכל בסדר, אני ממילא לא רואה אתכן, מכיוון שיש נשים שמעדיפות ככה, רק בסוף מי שתרצה נפתח את המצלמות. אז אנחנו נמשיך, ועכשיו אני רוצה להציג לכם את המעגל המרושע של הדיאטות, שאני אשים אפילו פוינטר כדי שיהיה לכם יותר קל לעקוב אחריי, שהוא בעצם, אני חושבת, הסיבה המרכזית למה הרבה נשים וגם אנשים, אבל נשים במיוחד לא מצליחות לשמור על המשקל, ובעצם שוברות את זה ונכנסות ללופ האינסופי הזה כל פעם מחדש. אז זה תמיד מתחיל מאיזושהי עלייה במשקל כמובן, ואז יש רצון מאוד גדול לרדת, ומה אנחנו עושים כשאנחנו רוצות לרדת? אנחנו מחפשות דיאטה, לפעמים זה בא לנו ככה פתאום איזה שכנה או חברה שאנחנו רואות שהיא עושה איזושהי דיאטה חדשה, איזה טרנד חדש, ואנחנו אומרות, אני חייבת גם, אני רוצה גם לרדת, גם הרבה פעמים זה בקצב מאוד מהיר, כן, ונורא בא לנו ככה, שיהיה לנו איזה קסם כזה, ואנחנו אומרות, יאללה, נאמץ את זה, אנחנו לא עוצרות יותר מדי רגע לחשוב, האם זה באמת מדויק, האם זה בכלל דיאטה שהיא בריאה, ואנחנו מאמצות אותה, ואז אנחנו, הרבה נשים באמת מוצאות את עצמן במאמץ מאוד גדול, שבהתחלה המאמץ הזה הוא אפילו, הרבה נשים אוהבות את זה, שיש להן איזושהי תחושה חדשה של שליטה, הן סופרות הרבה פעמים קלוריות, או שוקלות את מה שהן אוכלות, נשקלות כל הזמן, מרגישות שהן בהמון שליטה, ולצד זה הן לא שמות לב שהן בהמון המון המון מאמץ, ועוד פעם כשאנחנו בנות 20, אולי זה יותר קל לעשות את זה, גם אז אני לא ממליצה, אבל כשאנחנו בנות 40, 50, 60, ילדים, קריירה, זוגיות, בית לנהל, כל המאמץ הזה הוא מאוד מאוד קשה לנו, הוא שוחק הרבה פעמים, אבל הרבה פעמים לוקח לנו זמן להבין את זה. אנחנו יורדות במשקל, אבל אז מגיע רגע השבירה, כן, אותו רגע שבו פתאום די, לא בא לך על זה יותר, אם זה דיאטה ללא פחמימות, ופתאום בא לך פחמימה, או שנסעת לאיזה חופשה, קרה איזשהו משהו שגרם לך להישבר, והרבה פעמים מה שזה גורם לך, שזה הדבר הכי בעייתי, זה גורם לך להרגיש אשמה, זה גורם לך להרגיש שאת לא בסדר, שאת לא מצליחה, שאין לך כוח רצון, שאת לא יודעת לעשות את זה, המון המון חוויות מאוד מאוד קשות שנשים, אני לפעמים שומעת ומתכווצת בכיסא מאיך נשים ככה מדברות אל עצמן ועל עצמן, ואחרי כמה חודשים, אחרי עלייה נוספת, כי ברגע ששברת, אז כמובן שבדפוס של שחור ולבן, אז זהו, יצאת מזה, ואת עוד פעם עולה, עוד פעם דיאטה חדשה, וזה חוזר חלילה, ותחשבו, אני מניחה שיש פה גם נשים כאלה שעברו את המעגל הזה לא פעם ולא פעמיים, כמה זה שוחק, גם את הגוף שלנו זה שוחק, כן? כל דיאטה שאנחנו עושות, קצב חילוף החומרים יורד, כל עוד הדיאטה היא כמובן דיאטה קיצונית ולא מאוזנת, אבל העניין המנטלי של השחיקה הזאת, של כל פעם לצפות, כל פעם להתחיל, כל פעם להשקיע גם זמן, גם אנרגיה, גם לפעמים כסף, ולראות שעוד פעם לא הצלחתי, ועוד פעם נשים
לרוב מאשימות את עצמן, ובקטע הזה אני חייבת להגיד, אתן באמת לא אשמות. אז למה באמת דיאטות פשוט לא עובדות? אז אני ככה בתור תזונאית הבנתי את זה מהר מאוד, וכשאני התחלתי הרי להיות תזונאית עוד לא היה אינטרנט וצ'אט GPT ו-AI וכל הדברים, אז היום זה עוד ועוד יותר קיצוני. ידע, אני יכולה להגיד לכם, בכמעט 80% מהמקרים הוא לא הבעיה המרכזית שלך. רוב הנשים שאני ככה יוצא לי לדבר איתם, יוצא לי לפגוש אותם, מספרות לי שהן יודעות כמעט את הכל. לפעמים אני מלווה נשים שהן כבר 40 שנה מהילדות שלהם אפילו, בתהליכים של דיאטה, הם ניסו כבר הכל, הם כבר מכירות הכל. תמיד כמובן יש עוד חידודים, יש עוד דיוקים, אני לא אומרת, אבל הידע הוא לא הבעיה המרכזית. הבעיה היא שאת לא יודעת איך להתנהל בהרבה מאוד רגעים שהם מאוד מאפיינים את החיים שלך. אם זה שפתאום יש לך חשק, שכולם לידך אוכלים משהו ויש לך חשק ואת יודעת שאסור לך, אני עושה ככה כי אני המילה אסור לא משתמשת בה בכלל, אני לא מאמינה במילה הזאת, זו מילה שדווקא מייצרת אנטגוניזם ומייצרת רצון דווקא לאכול מזה יותר. מה קורה כשיש פתאום נפילה, כמו שהראיתי קודם, שזה חלק מתהליך, כן? תדעו שחלק מתהליך של ירידה במשקל הוא כולל גם נפילות, ואם אתן לא יודעות להתנהל בנפילה, כי לא לימדו אתכם, זה לא אשמתכם, וזה משהו חייבים ללמוד אותו. שבוע עמוס, נסעת פתאום לחופשה, לחץ, אנחנו מכירות כולנו, זה דברים שהם חלק מהחיים שלנו, ולכן אם בעצם בתפריט שקיבלת, או בעיקרון התזונתי שהלכת לפיו, כן, לא דיברו על הדברים האלה, ולא קיבלת את הכלים, אז בעצם יש לך ארגז כלים מאוד מאוד דל, שאת לא באמת יכולה להצליח איתו, וזה לא אשמתך, כן, זה כמו שאני אנסה לתפור סמלה, הלוואי שהייתי יודעת לתפור אגב, אני לא, אבל זה כמו שאני אנסה לתפור סמלה עם חוט ומחט, אבל איפה הבד ואיפה המספריים ואיפה הסרט מדידה, או דברים נוספים שצריך, כן, אז בעצם ארגז כלים, כשאת בגיל המעבר במיוחד, הוא חייב להיות ארגז כלים הרבה יותר משוכלל, מאוד תפריט דיאטה. ושוב אני חוזרת, הבעיה היא לא כוח הרצון שלך, אז אני רוצה שכבר תצאי עם התובנה הזאת, שגם אם לא הצלחת עד עכשיו, זה לא כי אין לך כוח רצון, כי עובדה שאת פה, עובדה שזה חשוב לך, יש לך המון רצון, את פשוט עוד לא מצאת את הדרך הנכונה. וזה פשוט באמת נובע הרבה פעמים מזה, שאו שלקחת תפריט מהשכנה, ולפעמים אפילו הלכת לאיזשהו איש מקצוע כזה או אחר, אבל שכחו לספר לך, שירידה במשקל, במיוחד בגיל המעבר, לא מתחילה בצלחת, היא מתחילה כשאת מפסיקה להילחם גם בגוף שלך, גם בעצמך, ולכן שינוי אמיתי חייב לעבוד בשלושה רבדים. ואני רוצה ככה, לפני שאני ככה חושפת את שלושת הרבדים שחייבים להיכלל בכל תהליך תזונה, שינוי תזונתי בריא, אני רוצה רגע לשאול אתכם, מה לדעתך עוצר אותך היום מלהשיג את המשקל שאת רוצה ולשמור עליו? אז תכתבו לי בבקשה בצ'אט, אם זה 1, חוסר ידע, אם זה 2, חוסר רצון, או 3, חוסר יכולת. תכתבו לי, תשתפו אותי, זה חשוב לי לדעת. אז מי משתפת אותנו? 1, חוסר ידע, אוקיי, נכון, כי הרבה פעמים באמת הגוף גם משתנה, כמו שאמרנו, וחוקי המשחק משתנים, והרבה פעמים באמת יש חוסר ידע, למרות כל מה שכתוב, כל אתר אינטרנט, יש לפעמים גם בלבול מעומס ידע, דווקא עומס ידע לפעמים גורם לזה שכבר אנחנו מתחילות להיות מבולבלות. מעולה, אז חוסר ידע 1, מי עוד משתפת? בנות, כל התשובות נכונות. תודה מירי, תלוי באיזה יום נפלתי. אוקיי, נכון. מי עוד משתפת? חוסר יכולת רגשית, הפן הרגשי זה 3. מעולה, אז באמת אנחנו יכולות לראות, ומי שרוצה עוד להמשיך ולשתף,
הנה הרגשי, אז ככה באמת אנחנו יכולות לראות שזה 1, 2 ו-3, יש נשים שזה יותר 1, יש נשים שזה יותר 2, נשים שזה יותר 3, אבל באמת המקום הרגשי הוא מקום מאוד מאוד מאפיין את גיל המעבר, ואני קודם כל מודה לכם על השיתופים, ולהגיד לכם שזה באמת מקום שהוא לא פשוט, ועוד פעם, לא עובדים עליו מספיק, הוא לא מספיק מדובר, אבל הוא בהחלט, בהחלט משהו שאפשר לעבוד עליו. ובאמת שלושת הרבדים לירידה במשקל בגיל המעבר, ואני לא מדברת על הפסקת אש, כמה שזה רלוונטי בימינו, אני מדברת על לעשות הסכם שלום אמיתי, פעם אחת ולתמיד עם עצמך, עם הגוף שלך. ולכן השלושת הרבדים הם צריכים להתעסק גם בגוף, כמובן לקחת עצות תזונתיות, בעצם איזה שהם כלים תזונתיים, להיות התזונאית של עצמך, אבל בדברים שהם גם קודם כל מוכחים מדעית, לא איזה משהו שמישהו המציא, או מישהי שירדה נורא יפה ועכשיו היא מלמדת את כולם, אבל בפועל זה לא באמת בריא. וגם כמובן שזה מוכח מדעית, שזה מוכח כמשהו שהוא מוריד אותך במשקל כשאת בגיל המעבר, כי עוד פעם, זו התייחסות שונה לחלוטין. דבר נוסף שחשוב לי להגיד, שהרבה פעמים אנחנו שוכחים, כי אנחנו מאוד רוצות, נשים רוצות מאוד ככה להיראות יותר טוב, אבל בעצם כשאת עושה שינוי תזונתי שהוא בריא, שאת בגיל 45, 50, 60, את בעצם זה כמו להפקיד כסף לפנסיה. זה תעודת ביטחון שלך לעתיד שלך, כי אנחנו לא מדברות פה רק על העניין האסתטי. בעצם כשאנחנו כבר מתחילות להתקרב לגיל 50, 60, 70, אנחנו חייבות להתחיל לדאוג, למנוע מעצמנו סכרת, לחץ דם, מחלות לב, מחלות אחרות. אני יכולה להגיד לכם שאני אפילו בתואר השני שעשיתי, עשיתי מחקר על הקשר בין תזונה לזיכרון. לתזונה יש אפילו קשר לזיכרון, יש לה קשר למצב הרוח, ולכן כשאת עושה שינוי תזונתי, הוא חייב להיות מותאם גם למידותייך, אבל גם באמת מוכח ובריא, וכמובן רואה אותך ואת השינויים ההורמונליים שאת עוברת. הרובד השני, שהרבה פעמים מתעלמים ממנו, זה דפוסי החשיבה. רוב הנשים שאני מכירה, לא רוב, 100% מהנשים שאני יצא לי לפגוש בקליניקה שלי, תמיד יש דפוסי חשיבה שבעצם גורמים להם לא להצליח בתהליך. למרות שכמו שאמרנו, הן יודעות הכל, הן יודעות מה לעשות, אבל השיח הפנימי שלהם הוא שיח שלא מעכב, הן לא באמת מאמינות בעצמן, מכיוון שהם עברו הרבה תהליכים שהם בהם התאכזבו, ובעצם יש להם המון דפוסי חשיבה, שבעצם גורמים להם ליפול כל פעם מחדש, והם לא עצרו אף פעם לעבוד עליהם, ובלי לעבוד על דפוסי החשיבה האלה, ודפוסי ההתנהגות האלה, אי אפשר באמת להתמיד בתהליך הזה לאורך זמן. ובפן הרגשי, הרבה פעמים, גם זה תמיד מפתיע אותי, נתקלתי בנשים, או במקומות שאפילו יצא לי ככה לעבוד בהם, שנגיד אם יש מישהי ככה שאומרת שהיא אכלה אכילה רגשית, אז אומרים לה, טוב, לא נורא, זה קורה, תמשיכי הלאה. אבל זה לא באמת טיפול אמיתי באכילה רגשית. לאכילה רגשית יש דרך לטפל, ואני ממש ככה, מכיוון שאני יודעת כמה זה נושא שהוא כל כך אופייני, אני חושבת לכמעט רוב האנשים, בטח בימים לא פשוטים אלה בשנים האחרונות, אז יש ממש אלגוריתם שפיתחתי שעוזר לעצור את האכילה הרגשית בזמן שהיא קורית. מעבר לזה יש את שיטת ההיפנותרפיה, השיטה שבה אני עובדת, שהיא בעצם מפרקת כל מיני טראומות ודברים רגשיים שנצרבו, שרוב הנשים שמגיעות אליי, ואנחנו עובדות על זה, הן אפילו לא יודעות שזה קיים אצלם במערכת. אני מדברת על זה שאני במהלך הטיפול, זה תהליך עומק, שאני באה מכניסה את האישה לאיזושהי מדיטציה עמוקה, אני לא אלאה אתכם באיך זה עובד, אבל זה תהליך מדהים, זה לא היפנוזה אגב, ממש לא היפנוזה, האישה יודעת מה קורה איתה, אבל כל מיני דברים, הנה יש לי מטופלת שהתחילה תהליך לפני חודש וחצי, והגיעה אליי מראש בידיעה שהיא יודעת מה היא צריכה לאכול, היא פשוט לא מצליחה לעשות את זה, זה ישב על מקומות רגשיים, והיא באמת יש לה איזה ותק של 30 שנה פלוס,
בדיאטות, מה היא לא ניסתה, והיא ידעה להגיד לי, אני לא צריכה עוד ידע, אני צריכה עבודה רגשית, ואנחנו באמת עושות עבודה בשיטת ההיפנותרפיה, וזה פשוט מטורף לראות שאחרי 2 טיפולים, היא כבר התחילה לספר לי איך החשק שלה ואיך האכילה הרגשית שלה ירד לפחות ב-50%, ואני מדברת איתכם על 2 טיפולים, וזה עוד ממשיך ועולה. וזה הכל בזכות זה שבעצם פיצחנו, עלינו שם על דברים מאוד מאוד עמוקים, שיכלה גם לשבת אפילו אצל פסיכולוג 20 שנה, ובטח מול תפריט ולא לדעת שהם קיימים. לפעמים מדובר על טראומות יותר קשות, ולפעמים אפילו מדובר על משהו יחסית בקטנה, עם אמא או אבא או סבתא, כשאת היית בת 2 או 3, וכל פעם שהיית בוכה, היו אומרים לך, אם תפסיקי לבכות, אני אתן לך סוכריה או שוקולד, ולך נצרב בתוך הראש, את אפילו לא מודעת לזה, אבל נצרב לך הקשר הזה, שכל פעם שאת עצובה, אסור לך להביע את הרגשות שלך, אסור לך להוציא אותם, ובמקום זה, הפתרון הוא משהו מתוק, ואת אחר כך בגיל 40-50 לא מבינה, כועסת על עצמך, אבל בעצם אם פעם אחת היית באמת ככה יורדת לשורש הדברים, וזה דברים שכמובן צריך כלים, אי אפשר לעשות את זה לבד, אז באמת היית מבינה שזה לא אשמתך, וגם היית יודעת איך להתנהל אחרת. ואני יכולה להגיד לכם שכששלושת הרבדים האלה עובדים ביחד, הגוף פתאום מתחיל לשתף פעולה, וסוף סוף האישה מרגישה שהיא גם יורדת במשקל, אבל גם עושה את זה ממקום אחר, בלי מאבק, בלי מלחמה, ממקום שבא בעד הגוף ובעד הנפש. ואני רוצה עכשיו שוב פעם שתשתפו אותי, ככה מאוד שמחתי ששיתפתם גם קודם, כמה חשוב לך לרדת במשקל ולהתחיל להרגיש טוב עם עצמך באופן קבוע. 1 לא חשוב בכלל, ו10 כמובן זה סקאלה, אתם יכולות לכתוב מ-1 עד 10. 10 זה ממש משמעותי, זה ישנה לי את החיים, תכתבו לי בצ'אט, וחשוב לי להדגיש, זה לא רק הנושא של ירידה במשקל, זה גם הנושא של לשמור על זה קבוע, כי הרי לרדת במשקל הרבה נשים אומרות לי, אני יודעת מה צריך לעשות, העניין הוא איך אני מחזיקה את זה לאורך זמן. אז אני רואה שאתן כבר כותבות לי, אז תודה. 10, 9, 1, אוקיי. 9, מעולה. עוד בנות, תשתפו. 10, 10, תודה. תודה רבה. אז באמת, זה נושא שהוא באמת חשוב. זה אנחנו, זה הגוף שלנו. מה יותר חשוב מזה? וזאת הסיבה שבניתי את שיטת חטובה באהבה, השיטה שבאמת עובדת על 3 הרבדים, בגלל שההבנה היא שידע הוא כבר לא מספיק. ואני רוצה באמת לספר לכם מה אני עושה בתוכנית חטובה באהבה, יש לי גם את התוכנית הקבוצתית שממש נפתחת בעוד פחות משבועיים, וגם כמובן ליוויים אישיים, כל אחת עם מה שמתאים לה. אז קודם כל, ברמה הפיזית, הגופנית, אנחנו עושות ניקוי של הגוף, ניקוי שאומר שגרת אכילה, את מתחילה להכניס שגרת אכילה שהיא נקייה מרעלים, ואני כמובן אומרת לך איך לעשות את זה ומנחה אותך, ואני לא אומרת לך מותר לך או אסור, אני לא משתמשת בזה. אני נותנת לך כלים כדי שאת תוכלי לבנות לעצמך כל יום תפריט, ולא תכתבי אותו, את תדעי כבר בראש איך לנהל את זה בצורה שהיא גם מותאמת לגיל שלך, גם לסדר היום שלך, וגם כמובן לצרכים שלך. מאז שאני בעצם חוויתי את הדבר הזה בעצמי, פיתחתי אסטרטגיות שעוזרות להשטחת הבטן, ואני רואה שהן עובדות ועובדות פשוט מעולה. הפחתת חשקים למתוק, שזה גם דרך האכילה, אבל זה גם דרך עבודת ניקוי רגשית, שתכף אני אספר לכם עליה. וכמובן תזונה שהיא מותאמת למצב ההורמונלי, לצרכים שלנו, שרואה אותך כמו שאת, עם המצב הרגשי שלך, ומבינה בדיוק מה את צריכה. בפן המנטלי, ברובד המנטלי, ניקוי הראש, קודם כל שבירה של כל דפוסי החשיבה שמעכבים אותך, שלא מאפשרים לך לצאת מהלופ האינסופי הזה של הדיאטות, והתחלה של בניית דפוסי חשיבה שהם מקדמים אותך, שמביאים אותך למוטיבציה שהיא פנימית, לא עוד פעם לרדת 5 קילו עד החתונה של הבן בעוד חודשיים, אלא מוטיבציה שאת מצליחה להחזיק אותה לאורך זמן, מכיוון שאת יודעת לעשות את זה, ואת רואה שאת גם מצליחה, את בעצם מחזקת גם את האמונה, ואת הביטחון שלך ביכולת שלך לעשות שינוי ארוך טווח.
ובפן הרגשי, כמו שסיפרתי לכם, אז גם כלים פרקטיים שעוזרים לך בזמן האכילה הרגשית, שאת ממש יודעת איך להתנהל, שזה עוזר באמת ב-80% מהמקרים של אכילה רגשית, ובוא נגיד שאם אנחנו ב-20% אכילה רגשית, מצבנו טוב. זיהוי של טריגרים, כל אחת יש לה את הטריגרים שגורמים לה לאכילה רגשית, ואנחנו יכולות בהחלט לעבוד על זה, לזהות את זה, וזאת העבודה האמיתית. ובעצם דרך עבודה של מדיטציות מודרכות, ניתוק הקשר באופן ככה די מוחלט בין אכילה לרגש. יש אפילו מדיטציות, אקטיבציות של גמילה מסוכר, אקטיבציות שמעודדות אכילה בריאה, שאת שומעת מדיטציה ופתאום אחר כך את לא מבינה איך, אבל פתאום בא לך לאכול ירקות, זה לא במקרה, זה פשוט עבודה שהיא עבודת עומק. אז אם גם את רוצה להיות חטובה באהבה, לקבל ליווי באמת מקצועי לירידה במשקל שכולל את כל הרבדים, בין אם זה באופן אישי, ככה בא לך יותר ליווי פרטני כי את מכירה את עצמך ואת יודעת שזה יותר עולם עבורך, או אם את רוצה ללכת לקבוצה, לכל דבר יש את היתרונות והחסרונות, אז אני כמובן אשמח מאוד ללוות אותך. אני רוצה שכל אחת פה תדמיין את עצמה עכשיו, איך היא יכולה להיראות, איך היא יכולה לקום בבוקר מהמיטה שלה, בבית שלה, להסתכל במראה, להתלבש במכנסיים או בבגדים שהיא אוהבת, להרגיש ביטחון, להרגיש מרוצה, לדעת שגם אתמול בערב, למרות האתגרים, היא הצליחה להתנהל בצורה שונה. כמה זה כיף להתחיל להרגיש שאת עוד פעם נכנסת למכנסיים, אוהבת את מה שאת רואה, מרגישה יותר כלילה, מרגישה יותר אנרגטית, עושה משהו שהוא באמת טוב וגם חשוב, סליחה, זה קפץ לי, חשוב לחיים, רגע, קופצים לי פה ובעיקר השקט בראש. אני יכולה להגיד לכם שאני, ועוד פעם, תזונאית של 20 שנה, אחד הדברים שהכי הרגיעו אותי כשכבר מצאתי את הדרך לרדת במשקל, זה שידעתי מה אני צריכה לעשות, אוקיי? וזה מה שהמטרה, שאת תדעי לנהל את זה, שלא תצטרכי עוד דיאטה ועוד לקחת תפריט מהשכנה, אלא שבאמת תדעי את כל התורה. והרבה פעמים נשים אומרות לי, כן, נכון, את צודקת וזה נשמע טוב, אבל עכשיו זה לא הזמן. והשאלה שאני רוצה לשאול כל אחת, ותשאלו את עצמכם, למה את מחכה? האם את רוצה לעלות עוד במשקל, ואז יהיה לך עוד יותר קשה לרדת, כי הרי אנחנו יודעות שכל יום שעובר, המלחמה הזאת עם הגוף, עם האכילה, המצב הרגשי הלא מאוזן שלנו, הוא פשוט יום מבוזבז. והרבה פעמים נשים חושבות שאצלם זה לא יעבוד אולי. גם הרבה פעמים יש לנו ניסיון מהעבר, אז אני באמת רוצה להגיד, אלא אם ניסית את השיטה הזאת ועבדת בשלושת הרבדים, כולל עבודה מנטלית וכולל עבודה רגשית באמצעות שיטת היפנותרפיה, אז אני יכולה להגיד לך בביטחון שזה כן יעבוד לך, אם את ככה, מה שנקרא, תתמסרי לתהליך, ואפילו אני אגיד לכם יותר מזה, המטרה שלי בתהליך הזה שכל אישה תהנה ממנו, כי אני מאמינה שבשביל להתמיד בדרך הזאת, את צריכה ליהנות. אם את לא נהנית, אם את סובלת, זה מה שקורה בדיאטות, את לא תחזיקי בה לאורך זמן. אז זה לא רק שזה יעבוד, זה יעבוד לך, ותאמינו לי שכאשת מקצוע לא הייתי ככה אומרת את זה, אם לא הייתי בטוחה במה שאני אומרת. אני רגע אפתח את הצ'אט, אני רואה שנכתבו פה. האם אני אתן כמה כלים, או שאת מציגה את התוכנית? אוקיי, אז אני רוצה להגיד ככה, כל אחת פה צריכה כלים אחרים, אוקיי? אם מישהי רוצה לשאול שאלה ספציפית, אז אנחנו נפתח את הצ'אט כמובן בסוף, את המיקרופונים ותוכלו לשאול. יש אישה שצריכה יותר את הידע, יש אישה שצריכה יותר את הפן הרגשי, אז כמובן שאני לא יכולה במסגרת כזאת לתת לכל אחת את הייעוץ שלה, אני יכולה רק אבל להגיד לכם, וזאת המטרה שלי, שיש דרך לרדת במשקל, והיא גם לא דרך שצריכה להיות קשה, ושאת לא צריכה להמשיך ולהיאבק עם הגוף שלך, ואני באמת ראיתי נשים שכשהם לא ירדו במשקל, או לא ירדו כמה שהם ציפו, כי הרבה פעמים גם יש ציפייה לרדת כמו שירדתי בגיל 20 או 30, אז הם עוד יותר הפחיתו את כמות הקלוריות שהן אוכלות, ואם את תצאי עם הידיעה שזאת לא הדרך הנכונה, כן, שדווקא כשאת מפחיתה יותר ויותר את כמות הקלוריות שאת אוכלת, את רק פוגעת בגוף שלך, את רק מורידה את חילוף החומרים שלך, ועל הדרך את גם סובלת,
ואת גם לא מצליחה להחזיק את זה לאורך זמן, ומייצרת המון סטרס לגוף. אני חושבת שהתובנות האלה הן מאוד מאוד חשובות כדי לדעת גם מה לא לעשות. ונמשיך. ואני יכולה באמת להגיד לכם שנשים שמגיעות אליי בגילאים 40, 50 ואפילו 60, אחרי שנים שהיו בטוחות ששום דבר לא עוזר, בתוך כמה שבועות פתאום הרגישו פחות נפיחות, פחות חשקים, יותר שליטה, והגוף שמתחיל לשתף פעולה, וזה לא כי נתתי להם איזשהו תפריט קסם. אני יודעת שהרבה פעמים אנחנו רוצות תפריט קסם, אבל בפעם הראשונה הם עשו תהליך אמיתי שרואה אותם על כל הרבדים שלהם, ובאמת משתף פעולה. והנה פה דוגמה למשתתפת מהממת, אני רק אקח שלוק, שסיימה את תוכנית הליווי הקבוצתית, והיא כותבת, סיימתי את תוכנית חטובה באהבה אצל קרין ליבוביץ', אני ממליצה עליה מאוד. אחרי הרבה דיאטות לאורך השנים, מחשבה שאני יודעת הכל, ובמקביל תחושת תסכול, התוכנית של קרין נתנה לי המון ידע פרקטי, שאפשר לי להבין איך לרדת במשקל, גם בגיל המעבר, ולמרות שהתחלתי ללא מוטיבציה, זאת מישהי שהתחילה עם מוטיבציה מאוד מאוד ירודה, הייתה מאוד מאוד סקפטית, תוך שבועיים מתחילת הסדנה ראיתי ירידה בנפיחות הבטנית, תוך 3 שבועות פחת אצלי הצורך במתוקים, כך שאפילו חופשה עברה בהצלחה ולא עליתי במשקל כפי שהיה בעבר. הידע והכלים הייחודיים שקיבלתי מקרין קלים ליישום ומאפשרים לי להמשיך לאורך זמן בהרגלי האכילה, ואתם רואות, ויש לי כמובן עוד הרבה ככה, אבל אני כמובן לא אלאה. ובאמת השאלה, בין אם תחליטי שאת הולכת על תהליך כזה או אחר, אבל אני רוצה שבאמת לרגע תחשבו על עצמכם, מה המחיר שאת משלמת כשאת נשארת בדיוק באותו מקום, ומה האלטרנטיבה שלך אם את משקיעה עכשיו בעצמך, איזה חיים יכולים להיות לך בעוד שנה, בעוד 10 שנים, ובעזרת השם עד 120. ואני חושבת שבאמת כנשים שגידלו ילדים וקריירה והכל, הגיע הזמן גם לתת לעצמנו, גם בפנאי שלנו, גם בהשקעה שלנו בעצמנו, והדבר הכי בעייתי לדעתי, זה נשים שפשוט באיזשהו מקום כבר מאמינות שככה הם יחיו מעכשיו ועד עולם, הם ימשיכו לעלות במשקל, הם ימשיכו לא להיות מרוצות, הם ימשיכו להיות מתוסכלות, מדי פעם יעשו איזה דיאטה, ירדו קצת, אבל לא. אני חושבת שבאמת לכל אישה מגיע לעשות שינוי אמיתי, שהוא גם שינוי נעים, הוא גם שינוי שבו את מגדילה בעצם את האמונה שלך בעצמך ואת האהבה העצמית שלך, גם לגוף שלך, גם לעצמך, וגם בעצם דואגת לבריאות שלך, הפיזית והרגשית והנפשית. אז אם את מוכנה לחזור לגוף שאת אוהבת, ואם התשובה היא כן, אני מציעה לך לא לחכות יותר, ולכן גם פתחתי אופציה לכל מי שזה מעניין אותה ורוצה לשמוע עוד, בין אם זה על התוכנית הפרטנית, בין אם זה על התוכנית ליווי הקבוצתית. פתחתי ככה את היומן כדי באמת לאפשר לכל אישה שיחה אישית, שככה נוכל להבין ביחד האם זה מתאים לה, ומה מתאים לה אם כן. אז אני רגע אשלח בצ'אט את הקישור, אני רק אעשה פה, אני צריכה שנייה. רגע. סורי. תמיד ככה. טוב, אני כרגע רואה שהוא לא משתף איתי פעולה. רגע, אולי אני אעשה ככה. לא. סליחה, עוד דקה. סליחו לי, בגלל השיתוף זה יותר מורכב. הוא לא מאפשר לי, אז מה שאני אעשה, אני בעצם אשלח לכם את הקישור למי שמעוניינת בשיחה, ככה שהיא באמת תקבל גם הבנות, תובנות על עצמה. אז אני אשלח את זה בקבוצה, איפה ששלחנו גם את הקישור של המפגש היום, ותוכלו לתאם איתי שיחה בזום, שבה ככה באמת נבין ביחד מה הצעד הבא שלך לעבר הבריאות שלך. אז עכשיו אני אסיים את השיתוף.